המטרה שיעקב הטיל עליי זה לדבר על ה-Statin Benefit Groups, ויעקב כבר הראה, או לפני מה שיעקב הראה, אני חוזר על שיקופית ראשונה שאמרתי, שזה העיקרון שהנחה את מי שכתב את הגיידליינס בהחלטות הטיפוליות לגבי החולים האלה, וכמו שאמרתי, זה בעצם אקסיומה שאומרת ש-Statin Benefit, Statin Therapy is recommended when there is evidence that the absolute benefit outweighs the risk. אז זה מה שבעצם הנחה את ההחלטה לגבי קבוצות הטיפוליות השונות, ונראה איך זה נעשה ועל בסיס מה זה בא לידי ביטוי. אני כמובן לא אזכור את כל המחקרים שנעשו בנושא הזה, אבל אני אתייחס בעיקר למחקר אחד. זה ארבע הקבוצות שיעקב הזכיר אותן. המטלה שלי הייתה להתייחס לשלושת הקבוצות הראשונות, והקבוצה הרביעית שכבר התייחסו אליה במידה כזאת או אחרת, זה יהיה הנושא להרצאה הבאה, ואני הדגשתי בצהוב דווקא את שתי הקבוצות הראשונות, individuals with non-atherosclerotic cardiovascular disease, ואת ה-individuals, את האנשים עם סכרת. נתייחס אחר כך, כי זה קצת חריג לאנשים שיש להם LDL מעל 190. אז קודם כל אתם רואים לגבי הקבוצה הזאת של האנשים עם non-cardiovascular disease, ושוב על בסיס העיקרון של evidence-based randomized control trials, היה סימן שאלה לגבי קבוצת החולים עם class 2 heart failure וכאלה שעל המודיאליזה, וזה לאור מחקרים רנדומליים שהראו שלא הצליחו להראות benefit בקבוצת החולים הזאת. שוב העיקרון של אם אין לנו evidence, זה עדיין לא אומר שאנחנו לא צריכים לטפל. שוב העיקרון של no recommendation is not a recommendation against. אבל נתייחס לאחד ושלוש, וכמו שאמרנו, יעקב ביקשת ממני להשוות למה שקיים בגיידליינס האירופאים, אז בנושא הזה ההשוואה הייתה די קלה ברוב הגדול של המקרים. הגיידליינס האירופאים מתייחסים לקטגוריה של very high risk, ובברי היי ריסק יש לנו כמובן קבוצה של כאלה שיש להם documented cardiovascular disease וכאלה שיש להם סכרת. זה בעצם יש חפיפה מסוימת בקטגוריה של ברי היי ריסק עם שתי הקבוצות המסוימות האלה שהוגדרו בגיידליינז האמריקאים. יחד עם זאת, הגיידליינז האירופאי מייחדים משקל חשוב, ואני חושב שתצטרך להיות לנו התייחסות לנושא הזה בדיון, לגבי אותם חולים שיש להם severe chronic kidney disease, שמוגדר כמו שאתם רואים כאן על בסיס ה-estimated glomerular filtration rate. נתייחס לזה, זה לא משהו שמופיע באופן מובנה בגיידליינז האמריקאים. Calculated score של מעל 10 זה לא דבר שקשור לפריימרי פריבנשן, וזה חורג ממה שנתבקשתי לדבר עליו. מצד שני, הגיידליינס האירופאים מגדירים גם כאלה שהם high risk, לא very high risk, שזה לא דבר שמופיע בגיידליינס האמריקאים, אבל זה בא לידי ביטוי מתוך בין השורות. וכאן מתייחסים לאנשים שיש להם סכרת ללא גורם סיכון קרדיו-וסקולרי נוסף, וכאלה שיש להם אי ספיקת כליות יותר מתונה מוגדרים כ-high risk, וגם לגביהם יש הצדקה בטיפול בסטטינים. אז זה לגבי מה קורה בגיידליינס האירופאים לעומת הגיידליינס האמריקאים, שמבחינה מסוימת הוא די שונה. מה היה הבסיס לפורמולציה של הגיידליינס האמריקאים האלה? וזה בעצם בסיס גם הפורמולציה של הגיידליינס האירופאים. השיפוט של המידע הוא קצת שונה. אגב, אף אחד לא הזכיר או לא הזכרנו, דווקא לפני איזה שבוע או שבועיים, הנייס פרסמו את הדראפט של ההמלצות, שהם מציעים לעשות לשנת 2014, ומי שיקרא את הדראפט הזה, בעצם יש הרבה מאוד חפיפה בין הגיידליינס האמריקאים להמלצות של הנייס. זה לא כך מפתיע, כי הנייס גם בגיידליינס הקודמים קצת השתחררו מהנושא של טארגט, במיוחד לאור ה-HPS טרייל. אבל במקום לעבור על כל המחקרים שהם הבסיס לדייטאבייס הענק שיש לנו לגבי הנושא של המשמעות של טיפול במקרה הזה של סטטינים לגבי תחלואה קרדיו-וסקולרית, אני חושב שאולי המטה-אנליזה החשובה ביותר, והיא בסיס מאוד מאוד מרכזי לפורמולציה של ההחלטות האלה, זה הקולסטרול טריטמנט טריאליסט של ה-CTT קולבוריישן. עכשיו, מה שמייחד את המטה-אנליזה הזאת היא בהשוואה למטה-אנליזות אחרות רבות, שזה לא שלקחו תוצאות של מחקר אחד ומחקר אחר וניסו להרכיב את המחקרים האלה ביחד. יש כאן
individual participant data from RCT. זאת אומרת, הם טרחו לקחת את הנתונים האינדיבידואליים של כל אחד מהחולים, מכל המחקרים, תכף נראה מה זה המחקרים, מהמחקרים שנעשו בנושא הזה, ולעשות אנליזה על בסיס פרטני של כל חולה ולא תוצאות של מספר מטה אנליזות שונות, וזה נותן יכולת לעשות אנליזה קצת יותר מעמקה, כולל התייחסות לסאב גרופס. מה שהם בחרו, ואני לא מצפה שאתם תראו כאן את, את כל הטבלה הזאת, אבל מה שהם בחרו להפריד בין randomized control trials, כן, שכללו כולם למעלה מ-1,000 משתתפים, והם הפרידו אותם בין כאלה שהם more vs less statin therapy. זאת אומרת, לא סטטין לעומת קונטרול, אלא סטטין באינטנסיביות יותר גבוהה, לעומת סטטין באינטנסיביות פחות גבוהה. ואני לא מצליח לקרוא את זה כאן, אבל אולי אתם יכולים להסתכל, אבל אנחנו כולנו מכירים את זה, זה מחקרים כמו Improvi, TNT, Ideal ומחקרים אחרים. סך הכל המידע באינדיבידואל מטה אנליזיס כלל בהקשר הזה כסדר גודל של 40,000 חולים של more vs less. המחקרים הסטנדרטיים של סטטינים vs control, שגם אותם כולנו מכירים, החל ב-4S וכל השרשרת הארוכה של המחקרים האחרים, 130,000 חולים, וכמו שאני מזכיר, כמו שאמרתי לכם, אנחנו מדברים כאן על 130 ועוד 40,000, זאת אומרת 170,000 חולים שהם לקחו את הנתונים האינדיבידואליים של כל הנבדקים האלה ועשו את האנליזה על בסיס הנתונים האינדיבידואליים האלה. והמאמר הראשוני התפרסם בלנצט, והאינדיבידואל מטה אנליזיס נותנת יכולת לעשות אנליזה של סאב גרופס, והאנליזה של הסאב גרופס הזאת היא עזרה מאוד ביחס לפורמולציה של ההמלצות שלהם. ושוב, אני לא רוצה שתסתכלו לכל הסאב גרופס שנבדקו כאן, אבל מה שמאוד מאוד מעניין, כן, ומעניין בהקשר הזה, מה המשמעות של הורדה של 1 מילימול פר ליטר של קולסטרול, של LDL קולסטרול, 1 מילימול פר ליטר זה אקוויוולנטי ל-40 מיליגרם אחוז שאנחנו מורידים, מה המשמעות של הורדה של תחלואה קרדיו-וסקולרית בהקשר להורדה המסוימת הזאת, והם כללו כאן גם את ה-more intense לעומת less intense statin therapy, וגם את ה-statin versus control. ואתם רואים בגדול ש... הסאבגרופ אנליזיס נופל כמעט באופן אחיד על הקו הזה. זה שזה נופל אחיד על הקו הזה מדבר על הפאוור הגדול של המחקרים, על העושר הגדול של המידע, וזה נותן תימוך גדול מאוד לעובדה שבסאבגרופס השונים הרלטיב ריסק רידקשן בהורדה של 1 מילימול פר ליטר לא תלוי בסאבגרופ של החולים, גם באלה שהם בסיכון יותר גבוה וגם באלה שהם בסיכון יותר נמוך. ספציפית יש כאן התייחסות לכאלה שיש להם previous cardiovascular disease, הקטגוריה הראשונה שאני הייתי אמור לדבר עליה, גם לכאלה שיש להם סכרת, אבל גם לגבי age, gender, BMI, blood pressure, smoking, GFR ו-HDL קולסטרול. relative benefit אחיד באוכלוסיות השונות של החולים, זה לא אומר שה-absolute benefit הוא אחיד, כי כמובן שמי שיש לו HDL יותר גבוה, האבסולוט בנפיט יהיה יותר גבוה, למרות שהרלטיב ריסק רידקשן הוא אותו דבר. אז זה נתון חשוב מאוד שנובע מתוך האמת האנליזה המיוחדת הזאת. לגבי האפיקסי סייפטי והקו-ספציפיק מורטליטי, כי בסופו של דבר מעבר למניעה של אירועים קרדיו-וסקולרית, חשוב לנו גם האימפקט על האוטקאם האולטימטיבי, שזה האוטקאם של תמותה, וגם כאן אני לא רוצה שניכנס לפירוט, אבל מה שאפשר לראות כאן שתמותה על רקע מחלות קרדיו-וסקולרית יורדת כתוצאה מהורדה של 1 מילימול פר LDL, של LDL, גם ב-more vs less וגם בכל וגם בסטטין versus control, בסדר גודל של 14% any vascular disease. ב-non vascular disease אנחנו רואים שאין הבדל בתמותה כתוצאה משימוש בסטטינים, וזה נותן לנו איזשהו מימד, 10 דקות עוד לא עברו, מה פתאום, לא נותן לנו מימד, לא מימד של, אתה ספרת את העשרות של האחרים, לא נותן לנו מימד של, לא נותן לנו מימד של safety, לא נותן לנו מימד של benefit, אלא אנחנו רואים כאן למשל קאנסר, אין הבדל, ובסך הכל יש ירידה משמעותית במורטליטי.
הסייפטי מיוצג על ידי רבדומיוליזיס אקסס, ומה שאפשר לראות כאן שכשבודקים את כל המחקרים האלה, אז יש עלייה בארבעה מקרים לעשרת אלפים של רבדומיוליזה במור VSLS, והירידה היא הרבה פחות משמעותית, של העלייה הרבה משמעותית, אחד לעשרת אלפים בסטטיס VS קונטרול, מה שהם מציינים שכל העלייה, או מרבית העלייה ברבדומיאליזיס, היא קשורה על רקע הטיפול בסימוביל 80 מיליגרם, שממילא הוא טיפול שהוא לא מומלץ, אז זה מדגיש את האלמנט של האפיקסי לעומת הסייפטי. הם הרחיבו במשהו אחר, וזה דווקא מתקשר לא לקבוצה שלי, אבל למה שנאמר כאן קודם לגבי הנושא של דרגת הסיכון. אז קודם כל אתם רואים שהרידקשן FLDL, אני לא חוזר על זה, אבל ה-20% הזה חוזר גם כאן, אבל כאן הייתה התייחסות לאנשים שהם לא ריסק, שאנשים שעד עכשיו לא היה מוצדק לטפל בהם על בסיס הגיידליינס האירופאים הקיימים, והם עשו כאן סטרטיפיקציה לגבי הרלטיב ריסק רידקשן על בסיס ה-5 years, על בסיס הסיכון ל-5 שנים. ומה שאני רוצה שתתייחסו כאן לשתי הקבוצות האלה, קבוצה של אנשים שדרגת הסיכון ל-5 שנים להתפתחות קרדיו-וסקולר איבנטס היא פחות מ-5%, מתאים פחות או יותר ל-10% על בסיס הסרגל הזה שאנחנו מדברים עליו, אבל פחות מ-5%, וגם בקטגוריה הזאת רואים שה-relative risk reduction ובסופו של דבר גם ה-absolute risk מצדיק שימוש בסטטינים באוכלוסייה בדרגת סיכון שלא היינו מורגלים אליה. אני רק רוצה להגיד לכם שאנחנו נדבר על הסקור ריסק, 5% סקור מתאים, שזה כאילו קאט-אוף, מתאים לפחות או יותר 20% סקור מהקטגוריה הזאת של total risk, סקור מדבר על מורטליטי. זאת אומרת, יש כאן מסר ברור לתת סף יותר נמוך להחלטה לטיפול בסטטינים, וזה מייצג את זה שהאושר של המידע מדבר על זה שטיפול בסטטינים הוא בטוח וקשור בתועלת, גם אם זה קשור בהרחבה גורפת של האוכלוסייה של האנשים שצריכים לקבל סטטינים, ובעיקרון אנחנו רוצים לטפל בסטטינים באנשים שהם לא חולים, באנשים שהם בריאים על מנת שהם לא יהיו חולים. אז זה חלק מהקונספציה הזאת, זה דרך אגב נכון גם לגבי סטרוק, קורונרי וסקולריזיישן וחולה. מה לגבי אינטנסיטי VS טארגט, שזה דבר שחוזר על עצמו, זה קטע מתוך הגיידליינס האמריקאים, שהגיידליינס האמריקאים כמו שאתם יודעים מתייחסים ל-intensity of statin therapy, היי לעומת moderate intensity שקשור באחוז ההורדה של ה-LDL קולסטרול בתור המדד להחלטה הטיפולית. אתם רואים למשל סכרת, יש כאן הבדלה בין moderate ל-high intensity בהקשר לדרגת הסיכון של הסכרתיים, זה שתי הקבוצות שדיברנו עליהן, ואתם רואים האירופאים מתייחסים לא לאינטנסיטי, מתייחסים לטארגט, זה דבר שאנחנו מכירים אותו, טארגט של 70 וטארגט של 100, אז מה אינטנסיטי VS טארגט? כאן אני נותן את האינטרפרטציה שלי לזה, משהו אישי, שלטעמי אינטנסיטי אנד טארגט. ולמה אני אומר אינטנסיטי אנד טארגט? וזה אחד מהמכשלות של מה שאנחנו עובדים בו כרגע, וזה אולי מסר שאנחנו צריכים ללמוד. אחת מהבעיות זה ניקח למשל חולה שיש לו LDL של 80 והוא high cardiovascular risk, הוא אחרי התקף לב, זאת אומרת אם אנחנו עובדים לפי טארגט של 70 שזה הטארגט שלו, אולי ניתן לו 10 מיליגרם של סימוביל, זה לא טוב, אנחנו רוצים לאנשים האלה high intensity, זאת אומרת high intensity או moderate intensity באוכלוסיות מסוימות במקום הראשון, ואם הגעת ל-LDL beyond target, חס וחלילה, אל תוריד את האינטנסיטי של הטיפול התרופתי אצל החולה, זאת אומרת אינטנסיטי מאוד מאוד חשוב. אולי אם אתה מגיע לרמה מאוד מאוד נמוכה, ומה זה מאוד מאוד נמוך, זה שאלה, כתבתי כאן 40, אולי אתה צריך לעשות רה-אבלואציה אם הגעת פחות מ-40, אבל זה טעות להוריד את האינטנסיביות של הטיפול אם החולה הגיע ל-60, כשהטארגט הוא 70. מצד שני, אלה שהם above target, אני חושב שיש מקום להוסיף טיפול נוסף. Individuals, הקבוצה השנייה. Individuals with LDL מעל 190, מה כאן קורה?
שוב, לרובנו אין מחלוקת שזה אנשים שצריכים לקבל טיפול. בדרך כלל זה אנשים מפמיליאל היפרקולסטרולמיה, זה אנשים שאנחנו מאמינים שצריך לטפל בהם. אבל מה אומרים בגיידליינס האמריקאים לגביהם? הם אומרים, הגיידליינס ריקוגנייז, זה אנשים מעל גיל 21, עם severe elevation of LDL cholesterol, have high lifetime risk. הנה, פעם ראשונה נכנס lifetime risk. אבל כמו שיעקב הזכיר וכמו שאנשים אחרים הזכירו, אין אף randomized control trial שמדבר על שינוי של lifetime risk כתוצאה מטיפול. אין ולא יהיה. אין ולא יהיה. אבל בכל זאת, למרות ההיצמדות ל-randomized control trial, כאן יש לנו איזושהי סטייה, כי פתאום מכניסים לנו lifetime risk שכולנו מאמינים שאולי הוא חשוב, אבל הוא לא evidence based במובן של randomized control trial. ולכן הם אומרים, אנשים האלה מעל גיל 21 צריכים לקבל טיפול בסטטינים, למרות שאנשים האלה לא נכללו בכל המחקרים ה-randomized control trial שהיו אמורים לתת לנו את הלגיטימציה בטיפול בהם, למרות שבעשר שנים הסיכון שלהם לפתח מחלה הוא נמוך, ולמרות שעל בסיס הלוגיקה שלהם האנשים האלה לא היו אמורים לקבל את הטיפול, כאן יש המלצה גורפת לתת להם את הטיפול. זאת אומרת שבקבוצה הזאת הם בעצם אמרו, אנחנו יכולים לקבוע אקסיומות, אבל אנחנו לא מטומטמים. אנחנו גם יודעים שלפעמים כדאי לחרוג מהאקסיומות. אז מה זה לפעמים כדאי לחרוג מהאקסיומות? הם אמרו לחרוג בזה, יכול להיות שאנחנו נחשוב שאולי צריך לחרוג בדברים אחרים.